קשה. מי שיגיד לך שאמונה זה לא קשה, אז אין לו אמונה. כי אמונה זה דבר קשה מאוד. אמונה זה מלא ניסיונות. אתה מתכנן משהו ויוצא לך משהו אחר. אתה מנסה לעשות משהו טוב ולא יוצא לך. אתה אומר, בוא נושא, אני רוצה לעשות את זה למענך, וזה לא הולך. אתם יודעים כמה אני רואה את זה בדברים? מה אני מבקש, רבונו של עולם? סתום את הפה. אני מחליט, ואתה שותק. אם זה מה שאתה רוצה, הכי טוב. אסור לאדם להטיח דברים כלפי מעלה. מה זה? למה אתה עושה ככה? האלוהים בשמיים, ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. ככה מה שלמה המלך. תאר, שטוב. הגמרא אומרת לעולם, לא יטיח אדם דברים כלפי מעלה, שהרי אדם גדול יטיח דברים כלפי מעלה, ומנו, מי זה? לוי. לוי זה אחד החכמים הגדולים של הגמרא. אחד הגדולים. מה הוא יטיח? תשמעו מה הוא אמר. מה מסכת תענית? מה היה? חורף, כמו עכשיו. תראה איזה שרב, השם ירחם. מה הולך כאן? מה זה? לא יאומן. עשו תענית, עשו פה, עשו שם. לא עזר, הלך לוי ואמר ככה. בראש של העולם, מה אכפתך? אתה עלית למעלה, השארת את הבנים שלך למטה, פה בלי מים. מה אתה צריך מים? ירד גשם, ירד. מה אומרת חוצפה כלפי שמיים מעניה? זה מועיל להיות חוצפה כלפי שמיים. אומרת הגמרא, אבל תדע לך מה קרה לו? אומרת הגמרא, לא יודע למה לטיח אדם דברים כלפי מעלה, שהרי אדם גדול יטיח דברים כלפי מעלה, והתלע. מה זה התלע? נהיה צולע. מי זה? לוי. איך הוא נהיה צולע? יום אחד, הגמרא במסכת סוכה אומרת שהוא רצה להראות לחכמים איך עושים בבית המקדש, איך היו עושים את ההשתחווה בפשוט ידיים ורגליים. אז הוא יראה, הם היו עושים, זה לא יאומן. הם יורדים והם היו עולים בלי, רש"י אומר, לא יודע איך הם עושים את זה, זה מטורף. עולים, מעלים את הגוף בלי לקפל את הרגליים, זאת אומרת עם ירידיים, ווופ! אפשר לעשות דבר כזה. אז לוי ניסה להראות את זה, ובאותו רגע אומר רש"י, טאק! זז לו משהו ונשאר צולע לכל החיים שלו. אומר את הגמרא, עכשיו הקדוש ברוך הוא תפס אותו על מה שהוא דיבר אז, שם אותו צולע. אלוקים השמיים, אתה לארץ, אפילו שאתה אדם גדול, אבל כן יהיו לדבריך מעטים, עדיין אמר לך הקורב, זה בורא עולם. אז האדם צריך להיזהר.